בשואה האיומה הגיע גרמני אחד, תפס את היהודי, אחד מהתלמידי חכמים היהודים, לקח ספר תורה, אמר לו תירק על ספר התורה. היהודי מהר בלע את הרוק שלו, אמר אין לי רוק. אמר אני מצווה עליך לירוק על ספר התורה, אם לא אני יורה לך בתוך הראש. הרב שלו עמד מאחור, אמר לו תירק, העיקר שתחיה. אמר לו מחילה, אין לי רוק. אמר לו תראה לי שאין לך רוק. פתח את הפה! הוא פתח את הפה, ירק לו לתוך הפה הגרמני, אמר עכשיו יש לך רוק, תירק! זקן היהודי, איזה ביזיונות עברנו. בלע היהודי את הגוי, את הרוק של הגוי, ואמר לו אין לי רוק! ירה לו בתוך הראש. במהלך השואה לא היה פירורים של לחם, לא היה ליהודים לאכול. היו צריכים לנבור באדמה לחפש פירורים של לחם, והיום יהודים זורקים לחם באוויר. מי שזורק לחם בא לידיעניות. אנחנו מפונקים, מזלזלים בלחם, יש לחם על השולחן, זורקים אותו לרצפה. פירורים של לחם זה יהלומים, תאסוף אותם לתוך צלחת. באו הגויים האלה, כל השנה כולה יהודים רעבו ללחם. מתי בשואה פתאום היה טוב? פתחו לנו שולחנות, שמו בשר, לחם, שתייה כיד המלך. מתי? בתשעה באב, ביום כיפור. הם פרסו שולחנות מכל טוב, בבקשה תאכלו. מסכנים יהודים נשברו. תחשוב, לא אכלת שבוע ימים, לא אכלת, פתאום פותחים לך שולחן, בשר, סטייקים, לחם, שתייה, לא תאכל. ישבו יהודים והתחילו לאכול, אבל הרבה לא אכלו. מסרו נפש, אני לא אוכל בתשעה באב, אני לא אוכל ביום כיפור. בא גרמני נצמד ליהודי, אמר לו תאכל. אמר לו אני לא יכול לאכול. אמר לו תאכל, אני לא יכול לאכול. זה יום שבו נחרב בית המקדש. אמר לו את סבתא של מי זה מעניין. לקח את הנשק, דרך את הנשק, אמר לו תאכל. מסכן היהודי לא ידע מה לעשות, זה פיקוח נפש, הוא חייב לאכול. אמר לו הרב שלו תאכל, זה פיקוח נפש, תאכל. היהודי לקח את החתיכה והוא רועד, אומר לרב שלו, הרב אני לא יכול לאכול, תשעה באב. הרב בדמעות אומר לו תאכל. הגרמני מחייך עם הנשק ביד, תאכל. איך שהיהודי מכניס את החתיכה לפה, הוא נחנק ומת. מן השמיים הצילו אותו. גם בשר לא כשר, גם תשעה באב. והיום אנחנו רואים יהודים שאוכלים בתשעה באב בלי שאיזה גרמני שם להם נשק על הראש. הוא אוכל בתשעה באב, הוא אוכל ביום כיפור, זה לא מזיז לו. הוא הולך למסיבות בתשעה באב! הוא רוקד! כשאבות אבותם מסרו נפש, נרצחו, נטבחו, הבית של הקדוש ברוך הוא נשרף, ואתה רוקד! אומר הקדוש ברוך הוא, דרך הנביא, לולא אדוני צבאות הותיר לנו שריד, כמעט כסדום היינו לעמורה דמינו, אם לא היה נשאר לנו שריד. איזה שריד נשאר לנו בית המקדש? מה זה שריד בית מקדשנו? מה זה? הכותל המערבי, קיר בחומה חיצונית בחצר של בית המקדש. זה אפילו לא קיר פנימי. נשאר לנו קיר חיצוני, ותראו כמה כוח הוא נותן לנו. מי לא היה פה בירושלים? מי לא
שם פתק? מי לא התרגש? מי לא ביקש בקשות? זה מה שאתה מבקש כשיש קיר אחד שריד. תדע לך אחי היקר, אם לא היה את השריד הזה, אומר הנביא, כסדום היינו, לעמורה דמינו. מה זה סדום ועמורה? זה הוללות, זה פריצות, זה גזל, זה גנבות, אין חוקים. איש הישר בעיניו ירסה, סדום ועמורה שהשם הפך אותם. זה מה שקורה לצערנו הרב, שאין קדושה ויראת שמיים, שאין לבן אדם שאיפה. מה השאיפה של בני הנוער היום? מה? לכבוש את מלכת הכיתה. מה השאיפה שלך אחי? להביא חברה יפה, אוטו עם גלגלי מגנזיום, סיגריות פקט בחינם. זה השאיפה שלך? להשיג חברים דמיוניים בפוקר? בפייסבוק? 3,000 חברים, תתקע עם פאנצ'ר אחד יבוא לעזור לך נראה אותו. תהיה חולה בבית חולים, אחד יבוא לבקר אותך. הוא יכול לשלוח לך בפייסבוק, שתהיה בריא. אחלה חבר דמיוני. רבותיי, אני מתחנן בפניכם, תתבוננו. אל תעשו מה שעושים הרבה נערים שאין להם הדרכה, שאין להם שיעורי תורה, אין להם מי יכוון אותם. הם ממשיכים בשגרה! בלי לפקוח עיניים, בלי להתבונן, בלי להבין שהם קשורים לעם ישראל! ארץ ישראל, בלא תורת ישראל, כמו גוף בלא נשמה! אז אם מהכותל המערבי אנחנו שואבים כל כך הרבה קדושה, ואם לא היה את הכותל המערבי, היינו כמו סדום ועמורה עם כל הסרטים שיש היום. בשנייה אחת, 5 דקות, אתה מוריד סרט מיוטיוב. אימיול, מקזה. כל האתרים. ברגע אחד אתה מוריד איזה סרט שאתה רוצה. אז מי יתחבר לבית המקדש? אני אתחבר לסרט חדש, 2011, עכשיו ככה. רמקולים בסיראונד, פופקורן, חבירה יפה. מי זה מעניין בית המקדש? זה כואב. איך אני יודע? כי אני כל היום חי את הנוער. מהבוקר עד הערב אני עובד עם בני נוער. לפי השאלות שלהם אני יודע איפה הם נמצאים. מה הם שואלים אותי? תקשיב, מה אתה אומר? הכרתי מישהי. תקשיב, הכרתי מישהי. כל הרבה, הכרתי מישהי, הכרתי מישהי. אולי תכיר את הקדוש ברוך הוא קצת? מהבוקר עד הערב הכרתי מישהי! מה בנות שואלות אותנו באינטרנט? יש לי חבר, יש לי ידיד. התאהבתי בזה, התאהבתי באור, התאהבתי בזה, אנחנו נוהרים, התאהבנו. עכשיו מישהו כתב לי, התאהבתי באחיינית שלי, בת 14. נו מה? זה מה שקורה שאין שאיפה. זה מה שקורה שאין שאיפה. רק מתאהבים. למה? כי יש לנו רגש עצום של אהבה. אנחנו רק לא מנדבים אותו למקומות הנכונים. אז לאן הוא הולך? לאן כל האהבה הזאת שצריכה ללכת להשם יתברך הולכת? לאן? לכל מי שנמצא סביבנו. אותו דבר בצער, בבכי. אם אתה לא לוקח את הדמעות האלה, את הבכי, את הצער, ואתה בוכה על חורבן בית המקדש, לאן הצער שלך הולך? למחלות, לבעיות, לכל מיני פגיעות, לבית חולים, נקחת את הרגל, שברת את היד, כואב אותך עיניים, כואב אותך אוזניים, כואב אותך רגליים, אתה לא מרגיש טוב, יש לך בעיות בבטן, בעיות במעיים, בעיות בדרכי העיכול, בעיות בדרכי השתן, בעיות איפה שאתה לא רוצה. למה? כי אתה לא בוכה על בית המקדש! מי שמזיל דמעות לקדושה לא יצטרך להזיל דמעות סתם! אמרו חכמים, כל הצער שיש בעם ישראל עכשיו בגלל מה? בגלל שאין לנו בית מקדש! בגלל זה יש צער! אין לנו שלום בית עם השם יתברך! לכן הרבה בתים, תראו
כמה בתים, כמה גברים מתגרשים מהאנשים שלהם. כל זוג שני או שלישי מתגרש. למה? הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לכם, אין לכם זוגיות טובה. גם לי ולכם אין זוגיות טובה. תרגישו מה אני מרגיש. כמה זמן לוקח לגברים למצוא את הזיווג שלהם? מחפשים, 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 מחפשים. כמה אנשים משתוקקים לזרע בר קיימא, מתפללים, סגולות, סגולות, זרע בר קיימא. כמה אנשים מחפשים ישועות, רפואות, בריאות, פרנסה. אם תבכה על בית המקדש, אם תזיל דמעות בתשעה באב, אם תצום בי"ז בתמוז, עשרה בטבת, תצום בצום גדליה, תהיה חלק מעם ישראל, ואל תגיד, מה צריך לצום? אני לא, זה לא צום חשוב, זה לא... זה קרה מזמן. מי שבא לשיעורי תורה, מקבל חוכמה. מדליקים לו את הסטארטר בלב של נדם. אנחנו הסטארטר. הוא צריך שוקר חשמלי שיעיר אותו. כל פעם בא לשיעור תורה, אני אנסה להניע אותו. לא תמיד זה מניע פעם ראשונה. יש כאלה זה מניע, יש כאלה לא מניע. צריך לבוא לעוד שיעור ועוד שיעור ועוד שיעור, עד ש... נדלק. אחרי שנדלק, יאללה, תמשיך לנסוע לבד. תפתח ספר הלכה בבית, שב, תלמד. איך תהיה הרצאות בבית? שב, תמשיך, תמשיך! אל תיתן לסטארטר להתענק סתם! תעשה איתו משהו! אל תדליק את עצמך בשיעור תורה, נלך הביתה, פייסבוק, הכל נשמה, הכל נשמה, הכל נשמה, הכל נשמה, כעבור שעה, הכל נשמה, הכל נשמה. שלוש שעות נשמה? אין לך תוכן בחיים.